זה טיפול לגזים לתינוקות וילדים קטנים. לוקחים את האגודל של התינוק, ועם האגודל שלנו מסובבים עם כיוון השעון בין 50 ל-100 פעם. כחצי דקה. אחר כך, עם האגודל שלנו, נותנים קצת את היד של התינוק, ועל שריר האגודל נותנים דחיפות קלות כלפי מטה. חמישים לתינוקות קטנים, 100 לתינוקות גדולים יותר. אחר כך עוברים לעיסוי הטבור בעדינות. אין צורך לסיבובים לכיוונים שונים, אלא לחיצות על הטבור, עדינות, זה אמור להיות נעים. כמובן תינוקות עם טבור ועם חבל טבור עדיין מחובר. להוסיף על רגולציה. אצבע לרוחב, אצבע למטה, באזור פה יש גיד, אנחנו פורטים עליו כאילו מיתר של מיתר. 15-20 פעמים זה מניפולציה שהיא גם לכאבי בטן, לא רק לגזים, כאבי בטן סיבות אחרות. פשוט לוחץ. לוחץ לו. אחר כך מתחת לברך, בצד החיצוני של הברך, יורדים מתחת עד שנופלים למעין בור, והולכים החוצה, החלק החיצוני של הרגל, לחיצות עדינות עם כיוון השעון וגם לחיצות מטה, בין 50 ל-100, תינוק קטן 50, תינוק יותר גדול 100. מניפולציה נוספת, רגל התינוק מכופפת, לוקחים את האצבע ורצים איתה לאורך הרגל, ועל ידי לחיצות עדינות מעצים, לא סיבובים פנימה, לא החוצה, פשוט לחיצות. בגב של התינוק, מתחת לשכמות, 3 אצבעות, באזור יש עמוד השדרה, בשני צדדיו, שרירי זוקפי הגב, עם האצבע מעלה מטה ועם כיוון השעון, 50 עד 100 פעם בצד הזה, 50 עד 100 פעם בצד הזה, ואפשר בשניהם ביחד. הטיפול צריך להיעשות בין פעם לפעמיים ביום, בטן ריקה. בערך יומיים או 3 אנחנו נרגיש כבר יותר גדול במצב של התינוק. תודה רבה.